ובציגון, שהיו פקודות שנודע. אנחנו חושבים את הנחל המגנה. אמן, אמן. טוב, אנחנו אתמול התחלנו לעסוק קצת בהלכות העניינים של מעשרות. עשינו חזרה על ההלכות האלו של תרומות ומעשרות. ומי שדיבר איתי שהוא רצה שנסביר את הנוסח לא נמצא פה. אבל יגיע ויראה. אם לא ישמע, ישמע את זה אחר כך בהקלטה. אז בכל אופן, אני אסביר לפני כן את הסדר, בגלל שכמו שהזכרתי אתמול, רב אוירבך, רב שלמה זלמן אוירבך כותב במנחת שלמה, שהאדם שלא מבין מה הוא אומר כשהוא אומר את הנוסח של ההפרשה של התרומות ומעשרות, וחושב שזה כל נדרי או כל חמירא דאיכא ברשותי, או שזה תפילת אבות על הבנים, אומר, הוא לא יוצא ידי חובה. והיום ראיתי שרב חיים קניאבסקי כותב, יש לו ספר על הרמב״ם, אז הוא כותב, צריך עיון, הוא מסופק אם יצא ידי חובה, אם הוא לא מבין מה הוא אומר. אז זאת אומרת, אדם, כשהוא אומר את הנוסח של ההפרשת תרומות ומעשרות, אז הוא צריך להבין מה הוא אומר. דיברנו על זה בשנים שעברו הרבה פעמים. אני אחזור בקצרה, ולא בשמיים, זה לא מסובך. אנחנו, קודם כל, מה שאנחנו צריכים לתת בהפרשה של התרומות ומעשרות, נותנים לכהן, ללוי. הלוי, מתוך מה שהוא מקבל, הוא צריך להפריש לכהן. עכשיו, אנחנו לא נותנים ללוי, אז אנחנו עושים גם את הפעולה הזאת, כאילו אנחנו מפרישים את מה שהלוי מקבל, עושים גם את מה שהלוי היה צריך לתת לכהן, והדבר השלישי שאנחנו עושים, זה מעשר שני, או מעשר עני. זה, בגדול, זה הפעולה של המעשרות שאנחנו עושים. זה כל החמש שורות המסובכות האלה שנראה, שזה נראה מסובך, זה לא מסובך, זה פשוט מאוד. מה אנחנו עושים? התורה אמרה, ראשית דגנך תירושך ויצהריך, וראשית גז צונך תיתן לי. זאת אומרת, מהתורה צריך לתת מכל מה שיש לך, מהיבול שיש לך, ראשית דגניך. ראשית, התורה לא אמרה כמה תיתן. יש לך עכשיו ערימה של תבועה, העמדת שדה שלמה של תבועה. התורה לא אמרה כמה תיתן. ראשית דגניך. תן קצת, תן משהו. מהתורה, אפילו חיטה אחת פותרת את כל הקרי. תן חיטה. חיטה אחת, על כל הבלות שיש לך, על כל התבועה שיש, גם אם יש שם טונות, חיטה אחת זה מספיק. תרומה גדולה. תרומה גדולה. תרומה גדולה, ולכן למה נקראת שמה תרומה גדולה? זה תרומה קטנה, אתה אומר חיטה אחת הוא נותן, זה אתה קורא לזה תרומה גדולה? זה תרומה זרירה. למה אני קורא לתרומה גדולה? כאילו בלשון יפה, נותנים לה, חולקים לה כבוד, יענו, יענו גדולה, היא לא גדולה, היא קטנה. תרומה גדולה, במרכאות תרומה גדולה. כמו שאנחנו, אפילו אחי, אם היא ככה, אז גם התבועה ככה. אז גם, בכל אופן יחסי, אז גם תיתן ככה. אף על פי כן. התורה לא נתנה שיעור. מהתורה תן חיטה אחת לכהן, פותר את כל הקרי. זאת אומרת, יהיה לך איזה שכן כהן, ליד השדה שלך, והוא רואה שאתה שנה ברוך השם השתבחה לך התבועה, הוא כבר מתחיל לחשב בראש, מה אני אמור לקבל? השנה, אני כל השנה מסודר, לא צריך לקנות קמח, עם כל החיטים שאני אקבל. ואחרי שאתה אספת את כל החיטים עם הקומביין, דופק אצלך ישראל היהודי הזה, מגיש לך, על כפיים ניסיון לך, קח, בבקשה, הנה החיטה הזאת, תראו לו, חצוף, מחצף, זה מה שיש לך לתת לי. בולט הוא גרגיר. אני לא תשמע, חיטה אחת פותרת את כל הקרי. מהתורה, זהו, חיטה אחת פותרת את כל הקרי. טוב, אז עימה שהכהן רק, אמנם חיטה אחת פותרת את כל הקרי, אבל חכמים נתנו שיעור לדבריהם. חכמים נתנו שיעור לדברים. חכמים אמרו, עין, אם יש עין יפה, בן אדם שהוא לא נותן טוב, על כל 40, על כל 40 קילו, תן אחד. אחד חלקי 40. מכל מה שיש לך, אחד חלקי 40, תיתן. על כל 40 קילו, על כל 40 קילו, תן קילו, לכהן. זה מה שהחכמים נתנו שיעור.
היום אנחנו לא עושים ככה. לא, היום לא עושים, אני אסביר אתכם גם למה. אבל ככה אתה מסודר, אתה בסדר. אם אתה תקבל על כל אחד, על כל 41... לא רואים כלום. היום פנחס השכנים של כולם כהנים, אז... לא, פנחס לא. צריך לדבר איתם. פנחס לחוגה. אז מהתורה אין שיעור. חכמים נתנו שיעור לתרומה. אמרו עין יפה 1 חלקי 40. עין בינונית 1 חלקי 50. זאת אומרת 2%. על כל 50 קילו, תן קילו. עין רעה, אחד שהוא צר עין, על כל 60 קילו, תן קילו. זה עין יפה, עין בינונית ועין רעה. זה בזמן שבית המקדש היה קיים, היה אפשר לאכול את התרומה, הכהן צריך לאכול את התרומה הזאת בקדושה, אם הוא תמה, תממת, תמה בתמה שרת. אסור לו לאכול את התרומה, אסור לו לאכול את התרומה הזאת. ואני הנה נתתי לכם משמרת תרומותיי. צריך לשמור, תעשו משמרת לתרומה. צריך להיזהר שהתרומה הזאת לא תתאמה. טוב, זה מה ש... יש לזה נפקה מינה גם להיום, גם כן, נראה בהמשך. אז זה הדבר הראשון שחכמים אמרו, תן תרומה גדולה. נותנים את התרומה הגדולה לכהן. אחרי שנותנים את התרומה הגדולה לכהן, היה לי פה 40 קילו. נתתי עין יפה, נתתי קילו אחד לכהן. נשאר לי פה עכשיו 39 קילו. טל אורות עליך, טל, 39 קילו. טוב, את ה-39 קילו האלה אתה צריך לתת עכשיו ללוי. הלוי, התורה אמרה כמה הוא מקבל. התורה אמרה, הלוי מקבל מעשר. זה בסוף פרשת קורח. שם מובא המעשרות שהלוויים מקבלים. הלוי מקבל 10% ממה שנשאר. מה נשאר? 39 קילו. 3,900, 3 קילו 900, זה תיתן ללוי. תפוק בבית של הלוי, אצל משפחת לוי, תגיד לו, הנה בבקשה, 3 קילו 900 זה אתה מקבל. מי, הכהן נותן לו? לא הכהן, הישראל. זהו, למה, הכהן רק מקבל. הכהן רק מקבל. כן, הכהן זה כמו ים. הכהן זה כמו ים, הוא רק נותן. הישראל הוא צריך להיות נהר. כל הנהרות הולכים אל הים, והים איננו מלא. טוב, אז זה הלוי, הלוי קיבל 3,900, הלוי צריך לתת ממה שהוא קיבל 10% לכהן. 390 גרם. זאת אומרת, 390 גרם ייתן לכהן. יוצא עכשיו, יש לנו הכהן מקבל מהישראל, הלוי מקבל, והלוי נותן שוב פעם לכהן. זה הסדר של התרומות. עכשיו, צריך לדעת, כמו שתרומה גדולה, התרומה הגדולה שהכהן מקבל, מה שאני נותן לכהן, אסור לאכול את זה, וזה חייב מיטה בידי שמיים, זה חמור מאוד. אז ככה גם, מה שהלוי נותן לכהן, זה גם כן חמור מאוד. אסור לאכול את זה. מה שהלוי מפריש את התרומה לכהן, את ה-390 גרם האלו, גם זה, רק כהן מותר לו לאכול את זה. לוי אסור לו לאכול את זה. זה ברור, נכון? אז עכשיו אני אכתוב על הלוח את הסדר של הדברים מה שדיברנו עד עכשיו, ואם זה מובן, נתקדם הלאה. דגים, אחר כך בשר. נו, דגים, תחילו לאכול. תמיד את הדגים קודם, אחר כך בשר. תחזרו את הדגים, אתה עושה. לא, דגים קודם. חבר'ה, תשמעו על הניקיון, מי שאוכל, הנה, מי שצחק לך נהיה. איפה מזלגות, נוכל ישר ככה. לא, בידיים, תהיה רציני. מי עוד רוצה? עושים לך מהעבודה, מה? מי עוד?
לא. אתה רוצה לפיתה? יש לי אותו גם מזמין. הברון זה כל השנה. הוא מוניח את זה, אני אחר כך. אני... אבל להזכרה. הוא אחר כך, בכלל אחר לי. טעים מאוד. אתה מספר לי. כל דבר שקשור באוכל אני בעל. מהם התיכון עוד? מה זה משנה לעשות איזה יום? כל מה שדיברנו, זה פה. רגע, כשאמרת מהתורה על תרומה גדולה לכל, אפילו משהו, מבחינת מהחכמים, כמה צריך להיות? אחד חלקי אפיים. זה העין יפה. זה עכשיו הגרגיל. מה? עכשיו אין לסכן משארת עשרה. סתם אני יכול רק לחשב. עכשיו, מה שחכמים, מה שאנחנו נותנים, סדר ההפרשה של התרומות. בזמן שבית המקדש היה קיים, היה אפשר לאכול, היית נותן לכהן את התרומה, הכהן היה נהנה ממנה, אז טוב, הנה מה טוב, אז שייך התקנה שהחכמים עשו, שאנחנו ניתן עין יפה. אתה ישראל, יש לך תבואה, יש לך תפוחים, אז תיתן עין יפה, 1 חלקי 40, תיתן לכהן. זה 10%. אה? אחד חלקי 40, זה 10%. לא, איך? 140 קילו, אתה נותן קילו. זה 2.5 אחוז. 2.5 אחוז. מה שיש לך אבא שלא בן, הוא רוצה לא תיפה. אין לי בעיה. הוא לא רצה להפריע. כן? הנה, בסדר, בסדר. אבו דהי, מזל טוב. אמרנו, אין מסכן משם. בסדר, אנחנו נמשיך. הזמן קצר, המלאכה מרובה. הפועלים עצלים. בעל הבית אוכל. הסגן, הסגן. כן, אז כמו שאמרנו, מהתורה, בגלל שבזמן הזה הכהן לא יכול לאכול את התרומה בקדושה, כיוון שכולנו טמאים מתים, אז אין טעם לתת לכהן 1 חלקי 40, 2.5 אחוז מהתבואה, זה ילך לפח אשפה. הכהן לא יכול לאכול את זה. רק או לבהמה, בהמת כהן, וזה לך לחפש עכשיו כהן שיש לו בהמות, או שתיתן לכהן וזה סתם יזרק. לכן, היום בזמן הזה, כיוון שבין כך אין מה לעשות עם התרומה הזאת, כהן אין לו מה לעשות עם זה, אז אנחנו מפרישים כמו דין תורה. מדין תורה, תרומה שיטה אחת פותרת את כל הקרי, אז גם אנחנו היום, כשיש לנו מכל היבול, אני לוקח ענב אחד על קרם שלם, זה יפריש, יספיק לי בשביל תרומה גדולה לכהן. כן, זה כמו שאמרנו, נקרא תרומה גדולה בגלל שהיא באמת היא קטנה, זה נקרא תרומה גדולה בלשון סגי נהור. היא בכאילו תרומה גדולה, היא הכי קטנה. לכן, לכהן אנחנו מפרישים היום את הכי קצת, את הפחות מהאחוז. טיפה מה זה, זה ענב אחד, זה אפילו... 0.0. זה התרומה הגדולה שאיתה אנחנו... זה צריך להיות יותר מהאחוז. זה, כן. מה שהיום אנחנו מפרישים, זה צריך להיות יותר מהאחוז. זה צריך להיות, נכון, אני אסביר. אני אסביר, אני עוד לא הגעתי לזה. עוד לא הגענו, אני אסתכל את כל... אבל אלה שמורר הסידור את הנוסח, זה לא נקרא שהם מפרישים. זה נקרא שהם מתפללו בתפילה יפה, זה טוב בתפילת נעילה, אבל הם צריכים להבין מה הם אומרים. בן אדם לא הבין, סתם. הנה, בשביל זה יבוא לפה, ישמע מה אנחנו אומרים. ואם הוא לא יודע, מה זה, זה נקרא ש... הסברתי, אמרתי בתחילת השיעור, הרב אוירבך אומר, אם אדם לא מבין את מה שהוא אומר, זה כאילו לא אמר כלום. זה תשלח את זה לגנזי מרומים, אבל זה לא תפילה. ככה הרב אוירבך אומר, הרב חיים קניבסקי בספר שלו, הוא מסתפק. אומר, נשאר בצריך עיון. לא יודע, לא הכריע בדבר. לא הכריע בדבר. הוא לא הכריע, כתב צריך עיון. אבל, טוב, אנחנו נתקדם. אז תרומה גדולה...
הכל עובד, זה הסיבור. לא, זה לא מה זה הדיבור. שאלה, יש תרומה גדולה, תרומת מעשר שנותנים. עוד לא הגעתי לתרומת מעשר. התרומה גדולה, יש שאלה? אני לוקח גרגיר אחד, פותר את הכל. תרומה גדולה? כן. זה מדאורייתא, אגב. מדאורייתא, אמרתי מדאורייתא, וזה מה שאנחנו עושים היום. מדאורייתא זה אחוז, לא? הקדמנו, זה תעיין ב... תשמע בהקלטה. תעיין בחצי, אמרתי. תעיין בחצי. בסדר? לא, הלאה, נתקדם. תרומה גדולה, תרומה גדולה, נותנים חיטה אחת, ענב אחד, פותר את הכל. אנחנו מתקדמים. אחרי מה שהישראל מפריש לכהן, הישראל צריך לתת ללוי. ללוי התורה אמרה את השיעור. התורה אמרה שהלוי מקבל 10% ממה שנשאר. מה שנשאר מהתבואה אחרי שנתת לכהן, 10% תן ללוי, מעשר ראשון. זה נקרא מעשר ראשון. אז הלוי מקבל 10% מהתבואה, הולך אליו לכיס. מה הבדל בין הלוי? זה שבפרשת קורח תשאל אותנו. אבל מה, אנחנו עכשיו עומדים לפי נתונים קיימים. כהן מקבל חיטה אחת פותרת את כל הקרי, לוי מקבל מעשר. זה ברור עד כאן? לוי, ברור מה שהלוי מקבל? הלאה, בוא נמשיך. אחרי שהלוי מקבל את ה10% שלו, הלוי צריך להפריש ממה שהוא קיבל, נגיד קיבל 10 קילו, אז הלוי צריך להפריש 10% ממה שהוא קיבל. זאת אומרת, מעשר מן המעשר. זה מעשר מן המעשר. אחרי שהלוי קיבל את ה10%, הלוי צריך להפריש ממה שהוא קיבל מעשר לכהן. וזה גם כן לא אחוז, 10%. אל תגיד יוצא, אני בכוונה אומר את הדברים לפי סדר, אחר כך נעשה את כל הסיכומים וכל החשבונות, והם ביקשו חשבונות, אבל לא נתבלבל, בוא נלך לפי סדר, ואחר כך תראו איך הכל ברור וזה. הלוי מפריש 10% ממה שהוא קיבל לכהן. זאת אומרת, מעשר מן המעשר. עכשיו, כל זה כשבית המקדש קיים. היום כהן לא יכול לאכול. לוי, אין לנו לוי שהוא ודאי, שהוא ודאי לי שהוא לוי. גם אם יבוא אדם שהוא משפחה שלו, משפחת לוי, הוא יבוא אליי, יגיד לי, אתה מעשר, תביא לי 10% מהתבואה שלך, אני אגיד לו, תביא ראיה שאתה לוי. אז איך עולה? מה? איך עולה? עולה לתורה זה רק סדר שהחכמים עשו, בשביל שלא יריבו מי יעלה ראשון. מי יעלה שני? אז אמרו, כהן ראשון, לוי שני. אבל משהו עולה שני, גם כשאין כהן ולוי, אז עולה ישראל, יעלה ישראל ראשון, יעלה ישראל שני, זה לא דבר שהוא מעכב. לכן אני לא יכול לתת ללוי, לא שאני לא יכול, אני לא חייב לתת ללוי את המעשר ראשון, כיוון שאני אגיד לו, נכון, יש אצלי 10%, זה נגיד 100 קילו מנגו, אבל תביא ראייה שאתה לוי, תביא לי שטר יוחסין, אני אתן לך. וגם אם הוא ישיג משנת אנטיוכוס איזה שטר כזה שהוא לוי, אני אגיד לה, עם כל הכבוד לך, יש עוד לוי אחד שם במטולה, אני רוצה לתת לו, אני חייב לתת לך, אני אתן לו, הוא יבוא, אני אתן לו, לא חייב לתת לך. לכן, אנחנו לא מפרישים ללוי מעשר ראשון. לא הולך לדפוק אצלו בבית, נותן לו כך מעשר ראשון. אני לא חייב. יש חסידים ואנשי מעשה היום שנוהגים, כשזה טבל ודאי, אז הם כן הולכים ללוי ונותנים לו. טוב, אשריהם ואשרי חלקם, מי שרוצה להיעדר, שיעדר. אני אומר את עיקר הדברים. אחרי זה אנחנו נותן רק שנייה לגמור את הסדר. עכשיו, אז הלוי, היום, שאנחנו לא נותנים את הסדר הזה של הלוי, אבל תשימו לב, אנחנו אמנם לא נותנים ללוי, אני צריך לעשות עכשיו קריאת שם, אני צריך לקרוא שם, להגיד, בפה אני קורא שם, אני אומר, הנה, זה תרומה גדולה. זה מעשר ראשון. מעשר ראשון זה מה שנותנים ללוי, ואני נותן את מה שהלוי היה צריך לתת לכהן, מה שהלוי היה צריך לתת לכהן, אני נותן במקומו. הרי אני לא נותן ללוי.
אם הייתי הולך נותן ללוי את ה-10% שלו, אז הוא היה שובר את הראש, היה מפריש ממה שהוא קיבל, תרומת מעשר, זה התרומה, ושלום, מסתדר. אבל אני לא הפרשתי ללוי. כיוון שלא הפרשתי ללוי, אז אני צריך להפריש, במקום מה שהלוי מפריש, אני מפריש את התרומת מעשר. זה סדר ההפרשה של התרומה, מעשר ראשון, ותרומת מעשר. עכשיו, אם אנחנו נסתכל בצורה כללית, אז כמה תרומת מעשר, כמה הלוי הפריש לכהן, בסך הכל, אחוז אחד. מכל היבול, זה אחוז אחד. נכון? בגלל שהלוי קיבל 10%, הלוי קיבל 10%, הלוי מפריש לכהן 10% ממה שהוא קיבל, אז אם תסתכל על זה בסך הכללי, בסך הכולל, זה אחוז אחד. מכל מה שיש פה, מכל היבול, הלוי נתן אחוז אחד לכהן. אבל זה... למה אני צריך לתת את המעשר מן המעשר שהלוי צריך לתת לכהן, למה? בגלל שאסור לי לאכול את מה שהכהן מקבל, אסור לאכול. זה כמו תרומה גדולה. התרומה הגדולה שהישראל מפריש, והתרומת מעשר, התרומה שהלוי מפריש מהמעשר, יש להם אותו דין, זה מיטה מדי שמיים וזה מיטה מדי שמיים. אסור לאכול את מה שהכהן מקבל, אסור לאכול. אבל בעוד שמה שהישראל צריך להפריש לכהן, זה התורה לא נתנה שיעור. ללוי. מה שהישראל מפריש לכהן, התורה לא נתנה שיעור, אמרה רק חיטה אחת, גרגיר אחת יפתור הכל. מה שהלוי נותן לכהן, התורה נתנה שיעור. התורה אמרה שהלוי צריך לתת לכהן 10% ממה שהוא קיבל. 10% ממה שהלוי קיבל, הלוי צריך להפריש לכהן. ולכן, כשאני עכשיו מסדר סדר ההפרשה של התרומות ומעשרות, אני לא נותן ללוי, אז אני צריך לעשות תרומה גדולה, צריך לעשות את המעשר ראשון כדי שאני אוכל להוציא מה שמגיע לכהן מהמעשר ראשון. לא את המעשר ראשון, את ה-9%, מה שהלוי היה צריך לקבל, זה אני אשאיר לי. אבל האחוז הזה שהלוי היה צריך לתת לכהן, זה אסור לי באכילה, זה הלוי צריך לתת לכהן. אבל אני לא נתתי ללוי, אז אתה תעשה כאילו הלוי נתן, ותוציא את זה הצידה, תוזיז הצידה, ואסור לך לאכול את זה. אז זה מה שאנחנו היום, בסדר של ההפרשת תרומות ומעשרות, אנחנו מתמודדים. האם אחד מ-100 שיש כאן, אחד מ-100 זה מה שה... תרומת מעשר. אחד מ-100 זה התרומת מעשר, זה מה שהלוי היה צריך לתת לכהן, ויותר מאחד מ-100 זה הענב הבודד הזה, שהוא התרומה הגדולה, זה פותר לי למעשה את כל הקרי מתרומה גדולה. בוודאי שזה משנה, בגלל שהתורה אמרה מלאתך ודמעך לא תאחר. אסור לי לבלבל את הסדר של ההפרשה של התרומות ומעשרות. אנחנו צריכים להפריש קודם כל לכהן, אחרי זה מעשר ראשון ללוי, ואחרי המעשר ראשון, אז אני אומר את התרומת מעשר. לכן בסדר של ההפרשת של התרומות ומעשרות, אנחנו אומרים, אחד מ-100 שיש כאן, יישאר תבן. אחד מ-100, מי שרוצה, תקח את זה במצלמה, לא יכולים לאכול. מי שרוצה, הסדר של ההפרשת תרומות ומעשרות, מקורו במשנה במסכת דמי, בפרק, אם אני זוכר, פרק ה' משנה ב'. פרק ה' משנה ב', וסימנך, זה הב, הב זה תיתן, מעשרות צריך לתת, פרק ה' משנה ב', אז משם זה לקוח, העיקר הנוסח זה משם. עכשיו, יש שיפוצים, יש סדר נוסח, יש נוסח יותר ארוך שכתב החזון איש, אבל הנוסח, מה שעשו לנו זה, עשו לנו קיצור של הנוסח, ואמרו לנו ככה, אתה תגיד ממש בקצרה בראשי תיבות, תגיד, אחד ממאה שיש כאן, יישאר תבן. יותר מאחד ממאה שיש כאן, יותר מאחד ממאה, אז זה תרומה גדולה. יותר מאחד ממאה שיש כאן,
יותר מאחד, ממאה, זה כאילו הענב הבודד, מעל המאה קילו, נגיד יש פה מאה קילו ענבים, אני לוקח קילו ענבים וענב אחד, קילו ענבים וענב אחד. אז אני אומר, הקילו ענבים, זה תשאיר בצד, אני לא מתעסק איתם, זה אני עוד משאיר אותם, אחד ממאה שיש כאן, הקילו הזה, תשאיר אותו עוד בצד, אני תקף אתפל בו. היותר מאחד ממאה, הענב הזה, אז הוא תרומה גדולה על הכל. כל מה שפה הוא תרומה גדולה. למה, אני... יותר מאחד, מה זה יעשה יותר? היותר מאחד, הענב הזה הוא תרומה גדולה. האחד ממאה, האחד ממאה זה הקילו הזה. והאחד ממאה, האחד ממאה שיש כאן, ועוד תשעה חלקים כמותו. זאת אומרת, אני צריך, לפני שאני מפריש את התרומת מעשר, אני צריך לעשות מעשר ראשון, כאילו להפריש ללוי. אז אני אומר, יש כאן קילו, עוד תשעה חלקים, עוד תשעה קילו, פה בצד צפון, אז הם מעשר ראשון. יש פה עכשיו 10% מעשר ראשון, ללוי, לא שלי, ללוי. ואחד ממאה שיש כאן, אז הוא תרומת מעשר. הקילו הזה הוא יהיה תרומה, הוא כאילו הלוי לקח את הקילו מה-10 קילו והביא לכהן. עכשיו נשאר לי פה 9 קילו שהם ללוי, ואני משתמש איתם כי זה לא קדוש, מה שהלוי היה צריך לקבל זה לא קדוש, מותר לי לאכול את זה, מותר לישראל לאכול את זה גם אם הוא לא טהור, גם אם הוא תממת מותר לו לאכול את זה. וכשהלוי, האדון לוי יבוא ויביא ראייה, אם בכלל יביא ראייה, אני אגיד לו, טוב, יש עוד לוויים, אני לא חייב לתת לך. כי היום, בזמננו, שאין לוויים ודאי, אז אנחנו לא מפרישים את זה, אבל לקרוא שם אני צריך. כי אם לא תקרא שם, אז איך תפריש תרומת מעשר? אז זה סדר של ההפרשה של תרומה. למה הוא אומר אחוז? מה? לא אומרים, לקחת אחוז לסיר. אחוז? זה התרומת מעשר? אני לוקח, לא. אני לוקח אחוז וקצת. אף אחד לא אומר לקחת אחוז. אחוז ומשהו. אחוז וקצת. אני אומר, יותר מאחד ממאה. לכן אומרים, יותר מאחד ממאה. אני צריך לקחת אחד ממאה ועוד טיפה. כן? אחוז וקצת. אחוז, בסדר, אחוז וקצת. תקרא לקצת הזה מה שאתה רוצה. אז איך שמפרשים על צריך להביא לנו בשוק הסיטוני, איך מגיעים לאחוז הזה, או שזה עושים הערכה? אחוז חייבים לעשות, כי אם לא עושים אחוז, עצור לך. אתה יכול לקחת פחות מאחוז, ויש לך כאן תרומה שהיא... יש כאן פירות שהיא דבל. המגדל. אסור לקחת... לא, זה מה ששואל, איך הם עושים? המגדל. שוקלים? אלף שקלים? המגדל, המגדל. שוקלים? המגדל, הקלעי, המגדל. שבק 10 טון? 10 טון? הוא נוטל 100 קילו. רגע, ומה עושים זה היום? מה עושים היום? מה עושים עם התרומה הזאת? זה מה שאני אגיד לך. היום, מה שעושים היום, המשנה אומרת במסכת תרומות, שמה שעושים היום, יותר מאחד ממאה, הטיפה שיש זה שום דבר. על כרם שלם תיקח ענב אחד, זה שום דבר. אין לי מה. ואז תזרוק אותו, תעטוף אותו ותזרוק אותו. אבל יש פה הרי תרומת מעשר. תרומת מעשר זה מה שהלוי היה נותן לכהן, וזה לפעמים הכמויות עצומות. מה עושים עם זה? זה בפירות, בירקות, וחייבים להפריש תרומות ומעשרות, חייבים להפריש את זה, ואסור לאכול את זה. זה לכהן. אז המשנה אומרת, אם הכהן יש לו בהמות והוא רוצה לתת להם, מותר לכהן לתת לבהמות את הפירות והירקות האלו של המעשרות. מה שעושים היום, מה שעושים היום, לא עושים בספארי או בגן חיות התנ"כי, עושים שותפות עם כהן, ואז כל הפילים והצבעים והקרנפים הם בשותפות של הכהן, ואז עושים קנוניה, זה העסקה הזאת, ואז הכהן כאילו עכשיו מאכיל את הבהמות שלו. מה ש... כמו, עכשיו, מה שקורה בפועל, שכן זה מביא לידי מכשול. למה? כי אלה האנשים הפועלים בספארי, הם לא שומרי תורה ומצוות. והוא רואה תפוחים כאלה יפים, אומר בחלומות הנעימים שלי, אני לא אוכל תפוחים כאלה. אז פה הצבי והדוב הזה מקבל כאלה פירות יפים, אז הוא על הדרך, מעשר לו את זה, מעשר מן המעשר, גם הוא אוכל את זה. כן, אני וכהן אחד שיעורה, וזה מכשול גדול, כי אסור לאכול את הפירות האלה.
זה תרומה גדולה, גם אם הוא היה כהן, והיה טובל 52 פעם כמניין בן, או 402 כמניין בת, זה לא מעניין אותי, צריך אפר פרה אדומה. אם אין אפר פרה אדומה, אסור לו לאכול את הפרות האלה. מה עושים? אין מה לעשות, זה מה שהם עושים. הייתה הוא לרשע וימות, אני יודע מה. אפשר לרסס את זה, לרסס. אז גם לפרות. לא, לרסס שלא יאכול בן אדם. טוב, תהיה אצלם, לך יעד, צריך את אשר העשה. לא יודע, אבל בכל אופן, זה מה שהם עושים. אני לא מאמין שעושים. יש כאלה שכאלה. זה מעמיסים איזה גונדרה גדולתי, זה הכל רע, אתה עוזרת מרמה, אתה מתערבה, גם אם יש טובים, אז אתה ערבה. טוב, הנה חינם, הלוואי וככה. אם לא אוכלים, עוד יותר טוב. מה רצית, ים? עשית גונדרה יותר, שמעת התרומה, קנה והתרומה המעשית. צריך להגיד שזה בשליחה. אני חושב שזה יכול לבוא בגוש אחד. לא, אני לוקח, למשל, בן אדם ש... בן אדם שהוא רוצה לעשר על הבטיח. הוא לא לוקח הבטיח שלם. המעשרות זה פלח אחד, פלח הרימון הכתך, פלח אחד. בפלח הזה, אז אני אומר, תרומה גדולה בצד צפון. מעשר ראשון, חלק אחד פה ועוד 9 חלקים בפירות. תרומת מעשר יהיה מפה, ואז מספיק הקריאת שם. מספיק שאני קורא שם. אני קורא שם וזה... הסך הכל זה ההפרשה חלה. זה סדר הפרשה של התרומות, של התרומה הגדולה, מעשר ראשון ותרומת מעשר. שאלה. אדם קנה אבטיח. מה? מעשר ראשון נשאר בפירות? מעשר, 9 חלקים מהמעשר ראשון. שעה קצרה. 10% ממנו. זה תרומה לכהן, אסור לך לאכול את זה. כן, לא, אני אומר עכשיו... אבל 9 חלקים כמותו... לקחתי 1% מתוך 100. כן. ולקחתי עוד פלח מתפוח, מתפוז אחר. מה אני אומר? בכל תפוז. לא פתאום מכל תפוז. מה מכל תפוז? יש תפוז אחד. מה מכל תפוז? מה מכל תפוז? כמה הכמות של התפוזים? מכל תפוז, מה מכל תפוז? 100 תפוזים. תפוז זה פלח עוד של 100 תפוזים. כן. מה אני אומר עכשיו? אז אתה אומר... יש כאן? נשאר תבל. זה התפוז הזה, אני עוד לא מתעסק איתו. הוא תבל. הוא תבל, הוא כאילו תבל. תבל זה כאילו לא מתוקן. אני עוד לא התעסקתי איתו. היותר מאחד ממאה שיש כאן, הפלח הזה, אז הוא תרומה גדולה. נגמר. עכשיו, זהו, תרומה גדולה, סיימתי אותה. הלך לישון, תקום אחר בבוקר, ואז תגיד, התפוז הזה ועוד 9 תפוזים, הם מעשר ראשון? ללוי. לך לישון, תקום מנוחת צהריים, תגיד, עכשיו התפוז הזה יהיה תרומת מעשר. ואז התפוז הזה הוא תרומת מעשר, אסור לאכול אותו, ויש עוד 9 תפוזים שעכשיו הם מעורבים בתפוזים שלך, ומותר לך לאכול אותם. הם שייכים ללוי, אבל אין לנו לוי, אז אני יכול לאכול אותם. ומה עם מעשר שני ועני, מה זה? מעשר שני ועני זה עוד עניין. זה עוד עניין, מעשר שני ועני זה בש... כן. מה לגבי שנת שמיטה? אין תרומה? זה כתוב למטה, וכתראה לא רואים את זה מרחוק. בשנת שמיטה, הפקר, אין הנה מעשר. אבל... זה לא מתחיל ממש מ... יפה מאוד. צריך לדעת, מה שאנחנו אומרים שבשנת שמיטה אין דיני מעשר, זה כשהפירות גדלו בשנת השמיטה. וכל... יש הבדל בין פירות לבין ירקות. בפירות הולכים אחרי הכנתה. מה זה הכנתה? לדעת הרמב״ם והשולחן ערוך, שליש גידולו. זה לדעת הרמב״ם. הולכים אחרי הכנתה. זאת אומרת, כל פרי בפירות הרי ראש השנה לאילנות זה ט"ו בשבט. אז כל פרי שהגיע אחרי ט"ו בשבט של שנת השמיטה, שליש הגידול שלו היה אחרי ט"ו בשבט של שנת השמיטה, אז הוא פטור מתרומות ומעשרות. כל הפירות שההכנתה שלהם הייתה לפני ט"ו בשבט של תשע"ה, של שנה הבאה, הם יהיו חייבים במעשרות. זאת אומרת, גם אם אנחנו נלקוט את התפוחים האלו אחרי ראש השנה תשע"ה, תגיד, היי, תשע"ה, שנת שמיטה, לא צריך להפריש. לא, זה לא משנה. הפירות האלו הם עדיין שייכים לשנה השישית. אין להם קדושת שביעית? אין להם קדושת שביעית, חייבים בתרומות ומעשרות. הפירות שיפרישו, הפירות שיחנתו אחרי ט"ו בשבט תשע"ה, אז הם באמת פטורים ממעשרות. זה לגבי פירות. לגבי ירקות, הולכים אחרי לקיטה.
מתי לקטנו את הירקות. וראש השנה זה א' תשרי. זאת אומרת, כל הירקות שילקטו אותן עד ראש השנה תשע"ה, אז הם חייבים במעשרות, ואין להם קדושת שביעית. כל הירקות שילקטו אותן מראש השנה תשע"ה עד ראש השנה תשע"ו, אז פטורים ממעשרות, ונוהג בהם קדושת שמיטה. זה פשוט בירקות. בירקות זה פשוט, כן, מתי כשאתה לוקט אתה יודע. לגבי פירות, אם יש ספק מתי זה חנה, עכשיו נראה את השנת שמיטה. אתה לא יודע, איך עושים את ה... יש טבלאות... גם בירקות לא הכל, גזר... לא, גזר של השנה... גזר, תגיד מה הרבה? ברגיל אנחנו נגיד... גזר זה לא משנה, אם היו לוקטים אבל, אז היה חלם זה קדושת שמיטה. לקטו את זה לפני השמיטה. חיירים במעשרות, בוודאי. כן, זה עוד לא נכנס לשמיטה. בוודאי, אמרתי, כל ירקות שלא נלקטו לפני שנת השמיטה, אין להם קדושת שמיטה, חייבים. זה לא גורף כל הירקות. מה? זה לא גורף כל הירקות. זה העניין מה שאתה מעיר, שצריך לדעת שלא כל ירק שאתה תראה אותו בשוק, אחרי ראש השנה תשע"ה, אז תגיד, אה, זה נלקט. כי היום, עם הקירור שיש היום, אז הם מביאים לך גם ירקות שנלקטו לפני שנת השמיטה. גם כמה חודשים, אני לא יודע כמה זמן אפשר לשמור. זה עניין של בצל, דלת... כמה זמן שומרים אותם בקירור? חודשיים. חודשים? חודשים, כן. חודשים, חודשים. יש חודשים. זה יפה. יותר, נו, עוד יותר טוב. בכלל יחס שנה רעה של אחרי שנת השמיטה. אז עוד יותר טוב. זה צריך לדעת. בן אדם שקונה... יש טבלאות כאלה שמפרסמים אותם. טוב, אז בלי נדר, לפני שנת השמיטה, גם בזה נתע... נתעדכן ונעדכן, בלי נדר. אדם חד אמרה בטיעה, אם יחתוך אותו במערב שבת, תלכן. זה עוד שאלה, על סדר כמו שאתה אומרת מעשרות לשבת. יעשה, אתה יכול לעשות תנאי. טוב, מעשר שני ומעשר עני, חשבנו באמת שהיינו צריכים לדבר על זה היום, אבל כבר הזמן דוחק. אז בלי נדר, בפעם הבאה נדבר על מעשר שני ומעשר עני. אבל אם זה מובן, התרומה הגדולה, מעשר ראשון ותרומת מעשר. זה מה ש... זה הבעייתי. זה לא בעייתי, זה כאילו בן אדם מסתבך עם זה. מה זה יותר מאחד ממאה, מה זה אחד ממאה, מה זה מעשר ראשון, מה זה זה. אבל זה הסדר. יש הרגע לבית המעשר. כן. אז מי שצריך לדעת, כל מי שמנוי לבית המעשר, זה לא פותר מלהפריש תרומות ומעשרות. לא, זה תעזר להפריש, אבל כאילו את כל העניין של המטבע. המטבע זה קשור למעשר שני, וזה בלי נדר אמרתי בשיעור הבא. אבל מעשר שני, מעשר... גם עני, גם עני. לא מעשר עני, היא לחינמי, אותו הדבר, ראינו. מעשר שני ועני, אמרתי, עוד לא דיברנו על זה. מעשר, אבל תרומה גדולה, מעשר ראשון ותרומת מעשר, זה מה שדיברנו. זה האדם שלא מפריש את זה, אז זה תרומה גדולה חייב מיטה בידי שמיים. תרומת מעשר אסור לאכול את זה, זה גם כן מידה מיטה בידי שמיים. תבל, מי שאוכל פירות שהם תבל ודאי, תבל ודאי, שלא יפרישו מהם תרומות מעשרות. אף פעם, זה גם כן חמור מאוד. לכן, הדבר הזה, התרומה הגדולה, מעשר ראשון, תרומת מעשר, זה הדבר הראשון שאדם צריך לדעת, תפריש. לא להתעסק עם זה, זה דבר ראשון שצריך לדעת. מעשר ראשון, מעשר עני ושני בלי נדר בשיעור רבה. זה עש, עני ושני. טוב, וישמע יתרו.